מצאנו פה מקבצון של אמנית קיפודית. בואו נראה לכם. זאת היא נשברה, כנראה מהגשמים שהיו אתמול בלילה. מאפשר לנו לראות חתך. ופה יש לנו עוד אחת קטנה. בואו נסתכל עליה. קל לזהות אותם בגלל הקוצים הקטנים האלה שיש להם על הכובע. יש פה עוד אחד באזור שם, לא יודע אם אפשר לראות מכאן. בואו נתקרב ואני אראה לכם. לעת חשיכה, שלוש אמניות קיפודיות. אחת, שתיים, שלוש. אני לא מלקט אותן כי מדובר בפטריה רעילה. אני חושב שזה די ברור מאיך שהיא נראית, גם למלקט לא מקצועי. אבל בכל זאת פטריה מאוד יפה. תראו את הקוצים שיש עליה. יש לנו כאן אמנית קיפודית אחת מבוגרת. ממש לידה אחת מתבגרת.